מיש היקר, מאחינו הבכורים, מורה ורב לרבים רבים במחנה הלאומי ליברלי, ואני ביניהם. ביתרי, בן דור הנפילים, מדען ומדינאי, מהטובים שבמנהיגינו וממנהיגיה החשובים של התנועה הלאומית ליברלית. איש אמיץ ואוהב אדם. אידיאולוג שלא התכופף ולא נכנע מעולם לפופולריות או לנוחות. ציוני בכל רמ"ח איבריו, אדם בשירות העם, לעולם, לעולם לא להפך. כששאלו אותי מהו הדר בית"רי, מישה, הייתי מצביע עליך. התהלכת בינינו כמלך, כזה ראה וקדש.